וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי, ואיכר עד עתה. וילישור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ושלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. הנה הפרשה הזאת, יעקב אבינו, בורח מלבן הרשע, שעשה לו שמות ושפטים, זה 20 שנה שהיה מתעלל בו. והקדוש ברוך הוא שמר עליו, כיוון שהיה יעקב אבינו תמים, תמים תהיה עם השם אלוקיך, וכשאתה תמים, אתה עם השם אלוקיך. וזה הנחש הארור, עשיו, שלא הפסיק לנסות לקשף אותו ולרמות אותו, ואמר לו, לא כן יעשה במקומותינו לתת הבחירה לפני הצעירה, הצעירה לפני הבחירה. אז למה לא אמרת את זה לפני זה? למה לא אמרת לפני זה? עכשיו אחרי שכבר עבדתי אותך 7 שנים, עכשיו אתה מחליף לי את המשכורת, מביא לי את לאה, אבל ברחל עבדתיך. והוא אומר לו, לא כן יעשה במקומותינו לתת הצעירה לפני הבחירה. אז תגיד בהתחלה, למה אתה אומר את זה עכשיו? תגיד לפני שאני אבוא עליה. למה אחרי אחר כך רק בבוקר אתה אומר? זה ככה דרכם של הנחשים. והוא מסכן יעקב אבינו היה איש תם יושב אוהלים, והיה הולך עם השם בתום לב ובתמימות. הקדוש ברוך הוא שמר עליו, הגן עליו מפני הפורענות של עשיו הרשע. אחרי שברוך שפטרנו מהעונשו של זה, הלך עשיו וקראת איתו ברית על אותו האבן שהם קרתו שמה. עכשיו גמר עם לבן, מחילה, זה לא עשיו, זה היה לבן. עכשיו גמר עם לבן, עכשיו באה הצרה שזאת עם עשיו. עכשיו עשיו רוצה להרוג אותו. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. מה? לא הבנתי. למה בפרשה לפני, ויבוא אלוהים אל לבן הארמי בחלום הלילה, ויאמר לו, ישמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע. אוי ואבוי אם תדבר איתו, אתה לא תדבר איתו בכלל. הגמרא אומרת מלא רע, טוב שידבר. מה יש בזה? הגמרא מתרצת, כל טובה אצל הרשעים, רעה היא אצל הצדיקים. לא מדופשך ולא מעוקצך, לא רוצים שום דבר מהם. אמר לו, יש לאל ידי לעשות עמכם רע, והשם אלוקיכם התגלה אליי אתמול בחלום ואמר לי, ישמר מדבר, מיעקב מטוב עד רע. אני לא הבנתי בכלל את הפסוק הזה. הוא אומר, יש לאל ידי לעשות עמכם רע, ואלוהי אביכם הזהיר אותי. אז אם הזהיר, אז אין לאל ידך. אז מה אתה אומר, יש לאל ידי? ואלוהי אביכם הזהיר אותי, תשמר לך מדבר עם יעקב. אז מה, משהו פה סתירה. צד אחד הוא אומר, אני יכול להרע לכם. יש לאל ידי לעשות עמכם רע. צד שני הוא אומר, אבל אלוהי אביכם, אז אתה לא יכול. אלא מאי, יש הבדל בין קסם לכישוף. קסמים זה עם הידיים, לוקחים שן של שועל, עין של קרפדה, כמו שראינו בפרשת קורה בלק, כתוב שמה וקסמים בידם. למה בידם? אתה צריך חומרים כדי לעשות קסמים. אבל יש דבר שהוא נקרא כישוף, זה במילה אחת אתה אומר, אוקוס פוקוס, אברה קדברה. יש מי שאומר, אמרתי את זה שבוע שעבר בשיעור שלי ביעזדים, מה זה אברה קדברה? אברהם דיבר, למה אברהם אבינו לבני הפלגשים נתן אברהם מתנות, וישל לכם מעל יצחק בנו קדמה אל ארץ קדם, בעודנו חי, אז הוא נתן להם שמות של טומאה. עד היום משתמשים בשמות של טומאה האלה, אברה קדברה, אברהם קדברה, כך אמר. אז הם משתמשים בזה. דיבור זה הרבה יותר מסוכן. קסם זה בידיים, קסמים בידם. אבל בכישוף זה בדיבור. אמר לבן הארמי, יש לאל ידי לעשות עמכם רע. בקסמים אני יכול עדיין לקסום עליכם. הדיבור, אלוהי אביכם אמר אליי, שמר לך פן דבר עם יעקב מטוב עד רע. בדיבור, בכישופים, אברקדברה זה אסור לי. אבל בקסמים יש לאל ידי לעשות עמכם רע. בזה לא הוזהרתי. אני הוזהרתי רק על הדיבור. שמר לך פן דבר עם יעקב מטוב עד רע. ועכשיו השאלה שכל כך מנקרת בראשי, למה אצל לבן הקדוש ברוך הוא מתערב ונכנס ואומר לו, בונה, לבן, תשמר לך חביבי אם אתה נוגע בו. שערה מראשו אתה לא תרעיד. אתה לא תדבר איתו, לא תפחיד אותו, לא תאיים עליו. תיזהר, ישמר לך. למה הוא לא עשה את אותו טריק לעשיו? היה בא לעשיו, היה אומר לו, ישמע חביבי,
אתה בא עם 400 אנשים, על מי אתה בא עם 400 אנשים? יש לך פה איזה תלמיד חכם מסכן חלשלוש, הגמרא אומרת במסכת יומא עין א', אליכם אישי מקראו דבריי לבני אדם, מלמד שתלמידי חכמים חלשים כמו נשים. היום יש מכון כושר ושעות בגברים, שעות לנשים, היום יש הכל. עושים לך עוד פרסומות פה, קוביות זה לא רק בשוקולד, עושים לך פה פרסומות. מה אתם? תרבות ספרטה? צריך אדם שלא יהיה בטט אגם, גם זה נכון, צריך אדם שיהיה לו קצת שמירת הגוף ושמירת הנפש, זה רמב"ם מפורש בפרק ד' בהלכות דעות. אבל גם לבוא ולנפח תלמידי חכמים, הגמרא אומרת אליכים מי שמקרא, אלה תלמידי חכמים שעושים חיל כמו אנשים וגופם חלש כמו נשים. מי היה פה בכל המחנה של יעקב אבינו? תלמיד חכם אחד מסכן, זקן גם, זקן, בן כמה הוא היה פה? אם הוא התחתן בגיל 84, תוסיף עוד 20 שנה שהוא היה אצל לבן, בן כמה הוא? 104. 400 איש אתה מביא איתך? עכשיו מי זה 400 איש שהוא גירד אותם? מי זה 400 איש? הלך... כחול לבן, שמרחם עליך. מי אלה 400 איש שהוא הלך גירד אותם? הלך הביא לך כל מיני אנשים מהעולם התחתון, כל מיני אנשים מפוקפקים, גנבים, קייסים, חלאת המין האנושי, אמר להם בואו נכסח את אח שלי, גנב לי את הברכות. 400 איש על תלמיד חכם אחד, 4 נשים, כמה כבשים, 11 ילדים וכמה עבדים ושפחות? 400 איש? בשביל מה זה כל ההצגה הזאת? שמה כל הדאווין הזה? אלא אמר עשיו, לפני שהוא ימות בידיים שלי הוא ימות מפחד. אני ארוג אותו רק מפחד שידאג. באנו אל אחיך אל עשיו. שואל רשי, הרי אחיו זה עשיו. אז מה זה באנו אל אחיך אל עשיו? שלא מתנהג איתך כמו אחיך. מתנהג איתך כמו עשיו הרשע. 20 שנה הוא יושב בכלא. יש סיפורים כאלה של איזה אחת שאמרה על בעלה שרצח איזה מישהו, או אלילה עליו הלילות, כמעט הרג אותי, כמעט זה. שמו אותו בכלא 20 שנה. 20 שנה הוא בכלא יום יום. סופר כל יום. מתי אני יוצא מפה? רק יצר, הלך, יצר, רצח אותה והתקשר למשטרה, תכניסו אותי בחזרה בפנים. 20 שנה זה ביעבע בו, 20 שנה. אז התאימה עצומה. אם 20 שנה מחכה יעקב אבינו, מחכה עשיו לרצוח את יעקב, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי, מחכה להרוג אותו. 20... היינו מצפים לראות אקשן, מכות. אותך. היינו מצפים ששם יהיה איזה מכות, איזה מהלכים, איזה משהו, ואז יוכרע, שם יתברך יתערב ויעשה שיעקב אבינו החלש ינצח את עשיו החזק. כמו שראינו בחנוכה, החלשים והמעטים ניצחו את החזקים ואת המרובים. אז איך יכול להיות שהוא לא נלחם איתו? אדרבה, הוא בא אליו, מחבק אותו וינשקהו, יש לי רב אחי, קח לך את אשר לך, אדוני הלך, לקראת אדוני סעירה. מה? 20 שנה הוא מחכה להרוג אותו, אתה בא ואתה בסוף מחבקים ונישוקים? איך זה יכול להיות? אלא אומר הזוהר, המכות האמיתיות כבר היו לפני זה עם המלאך. אם לא המלאך היה נלחם עם יעקב אבינו ויאבק איש עמו עד עלות השחר והעלו אבק עד לכיסא הכבוד שהקדוש ברוך הוא בעצמו התערב ועזר ליעקב אבינו להילחם, וזה היה מסכן אדם חלש, אבל לא בחיל ולא בכוח. איך אמר דוד לגוליית? בשם השם אני בא אליך. יעקב אבינו היה שכינה איתו, מי יכול לגעת במי ששכינה נמצאת איתו? שערה מראשו אף אחד לא יכול לגעת. כמה פעמים ניסו לרצוח את חכם עובדיה? כמה פעמים ניסו להרוג אותו? מי אש בר מינן, אתם יודעים מה זה מי אש? חומצה. חומצה, היה איזה אחד שלקח גלי של חומצה. למה היה עבריין אחד במצרים, מת, הסתלק מהעולם, כן יעובדו כל אויביך השם. היה שהרב עובדיה, הוא היה תקיף, אמר מה שהוא מוכר זה נבלות וטרפות, אסור לקנות ממנו. הוא היה מאפיונר, עצבני, אז הרב עובדיה עזב כבר את התפקיד שלו, אמר פה אין מה לעשות, לא מקשיבים, לא שומעים, אני לא רוצה להיות פה. והלך, לא נשאר שם בשביל להיות ראש כולל או ראש שזה, הלך, אמר אין פה מה לעשות, אני חוזר לירושלים. חזר לירושלים, ההוא שם הפסיד את הפרנסה שלו בגלל שהרב עובדיה אמר עליו שזה לא נכון, משהו שוחט לא לפי ההלכה, והוא בא לפה וניסה להרוג אותו. לקח מי חומצה מאש, חיכו שכשהוא יצא הרב ישפכו עליו את זה. אתם יודעים מה זה? זה גביעות מכה ראשונה, זה מתים מזה.
מסכן מישהו אחר יצא, שפכו עליו. זה שתבין, מישהו יכול לגעת במי ששכינה נמצאת איתו? שערה מראשו. מי זה אמר? ראי השם לא ציווה. קדוש ברוך הוא נמצא איתך, שכינה נמצאת איתך, הכל משוחח. אז יעקב אבינו עליו השלום היה צדיק, היה שלם, היה תם בכל דרכיו ובכל מעשיו. המלאך בטח לא יכל לגעת בו. רק בגלל שיעקב ניצח את המלאך, אז הוא היה שרו של עשיו, אז עשיו נכנע, ירד ממנו כל הרוח, ואז חיבק אותו ונשק אותו. אם לא היה יעקב לילה לפני כשעבר את מעבר יבוק מנצח את המלאך, עשיו היה מחסל אותו. עשיו היה הורג אותו, אם לא התערבות כלפי שמיים, כן, השמיים היו מתערבים. אבל אם בדרך הטבע, עשיו לא היה מתחבק איתו ומנשק איתו. כי אם לא, כל המהלך פה לא מובן. 20 שנה הוא מחכה לו ובסוף חיבוקים. היה צריך מכות, היה צריך משהו בסוף. אלא מאי? בגלל שיעקב ניצח את המלאך, התמתק יעקב מהשורש שלו. ואומר שם הזוהר פרשת פנחס, באותו הלילה המלאך היה בדמות עשיו הרשע. ומבאר הרמק, לא המלאך בדמות עשיו. עשיו הוא בדמות המלאך של עצמו. כי עשיו נהיה כל כך רשע עד שהוא נהיה דומה לשורש שלו. ולכן יש לו בפרצוף שלו את אותו דיוקן פנים של השורש, שזה המלאך הזה. וזה הטעם למה הם היו דומים אחד לשני. עכשיו אני שואל, מה הבעיה? למה כל כך, למה לתת ליעקב להילחם עם מלאכים? בשביל מה זה? למה? אתה באת ללבן, קודשא בריך הוא בא ללבן, אמר לו, ישמר לך בדבר מיעקב מטוב עד רע? אז תבוא לעשיו בחלום הלילה ותגיד לעשיו, בוא נה, אני מזהיר אותך, 400 איש, הגזמת. 400 איש הבאת פה, כמה ילדים, נשים וטף, אתה הולך מביא 400, שומר לך מדבר מיעקב מטוב עד רע. למה הוא לא בא אליו בחלום? למה הוא בא רק ללבן בחלום ולא בא לעשיו בחלום? מה התירוץ, משה? פחד מערבים. פחד מערבים? מי הערבים? עשיו הוא ערבי? מה פתאום? עשיו זה אדומי, ישמעאל ערבי. אותו משפחה אתה אומר. טוב, בסדר. תשמע, את כל הבירורים באמריקה ובאירופה כבר עשו ישראל. נסו לכל הבתי מלון, לכל הסופרלנד, לכל היורו דיסני, גמרו עם אדום, ביררו את כל הניצוצות קדושה. עכשיו צריך לברר את הניצוצות קדושה מישמעאל. לכן פתחו את אבו דאבי. יש את אבו דאבי ואבו קטר ויש שם פארקים. אנחנו ניסע לשם, אה משה? ב-300 דולר? איי, איך אתה בקיא, איך אתה בקיא במבצעים, בסלים. זהו, טוב מאוד. אז עכשיו, זה הולכים לברר שם את הניצוצות. גמרנו עם אדום, עכשיו עשיו, וגמרנו, ואחר כך הגאולה. נו, עכשיו השאלה עוד הפעם. אז למה ללבן הקדוש ברוך הוא בא בחלום ומזהיר אותו, ועשיו הקדוש ברוך הוא לא מזהיר אותו בחלום? כמה תירוצים? תירוץ ראשון, יעקב ידע שעשיו בא לקראתו. אז הוא התכונן. הוא התכונן. לדורון שלח לו מנחה להסביע עינו של אותו רשע. צי רווח תשימו בין העדר לעדר, שיראה הרבה, שיראה אוהב, אוהב כסף, לא יסבא כסף. תשימו רווח, הכין את עצמו בדורון, הכין את עצמו בתפילה, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, אונקלוס מתרגם בבעותי ובצלותי. היה מתפלל, הצילני נע מיד אחי, השלה הקדוש כותב, מביא את זה רבי יעקב קולי, שמי שיש לו בעיות עם בני אדם, בפרט משטרות, ובפרט בדור הזה, אז מיד יגיד את הפסוק הזה, אצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויקני אם על בנים. כל הכוונות של הצלה מבני אדם רמוזות בתוך הפסוק הזה. יגיד את זה ובשמיים הוא מעורר את הכוונות לבד. עצם אמירת הפסוק מועילה לו מאוד. אז מי שיש להגיד את זה שלוש פעמים, כי כל לשון של חכמים שלוש, כמו שאומרים, שבת היום, כן, שבת היום בקצירת העומר, זה לקצור, כן, לקצור שלוש פעמים. כל מקום בחזה למדנו שלוש פעמים, וגם למדנו את זה בכל נדרה ואיסרה וכונמה, אומרים את זה שלוש פעמים, כי לשון חכמים משולש. אז גם כאן יגיד את הפסוק הזה שלוש פעמים, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויקן יהיה מלבנים, יגיד את זה שלוש פעמים והשם יבטל עצת צונאיו. יראה את זה, זה בדוק ומנוסה. אם מישהו קם עליך לרעה שלך, אפילו גוי,
אפילו מישהו בא עוצר אותך ברחוב וזה רוצה לשדוד, אתה אומר את הפסוק הזה, הוא, מה אני עושה פה? הסתנבר. זה מה שהיה נקרא אצל רבנו הארי להקות בסתנברים, שהיה יודע לעשות ייחודים בראש שלו, אות י' עם אות א', אות א', עם אות ו', היה יודע לייחד, זה נקרא להקות בסתנברים, עושה ייחודים, והשני היה מתבלבל, לא יודע מה הוא עושה פה. זה מה שנקרא להקות בסנדברים. אנחנו לא יודעים את הייחודים האלה, וזה גם הוא כותב מה שאהרון ומשה, איך נכנסו לפרעו? היו נכנסים, יוצאים, איך? פרעו אימפרטור, מלך מצרים הגדולה, אין שומרים, אין וקף, מנועה זה ג'ווה, יש כאן עוצר, אתם לא יכולים להיכנס, הסקיפים, הישמעאלים, עומדים שם, אין? ומשה נכנס, ואהרון, ורואה אותו בא בבוקר, הנה יוצא המימה, איפה שהוא, מה, אין שומרים? מה זה פה? איפה? לרב הכי זוטר היום יש שומרים. אז לפרעה מלך מצרים עתיקה לא היו שומרים? היה שומרים. אלא משה ואהרון היו יודעים להקות את כולם בסנברים. היו מסתכלים עליהם, היו מייחדים בראש אותיות הקודש, האלה לא ידעו מה הם עושים פה, היו נופלים, נוחתים ארצה, והיו מגיעים ככה עד שהיו באים אל משה, אל פרעה. יותר מזה, הייחוד הסנברים מועיל גם על בעלי חיים, כי אצל פרעה עריות היו סביבו. לא רק בני אדם, אריות, והאריה בא לטרוף את משה רבנו, היה מסתכל עליו, היה עושה לו, האריה היה שם אותו בחוץ, היה הולך לחפור בור. ככה זה היה, זה שתבינו כאילו מי איזה דמויות מה שאנחנו לא מבינים בכלל. אז זה יעקב אבינו ידע שעשיו בא לקראתו, לכן לא היה צריך התערבות אלוקית להזהיר, נכון? אז הוא בא, הכין את עצמו במנחה, הכין את עצמו בתפילה, סידר את המחנה שלו שאם יבוא עשיו ויקח את המחנה האחד והמחנה השני לפלטה, הכין את עצמו למלחמה. אבל לבן רדף אחריו ויעקב לא ידע שהוא רודף אחריו. לבן בא והדביק אותו בהר הגלעד, שלושה ימים רדף אחריו. הוא לא יכול, אז אם לבן בא אחריו, השם מתערב פה. זה שידע בן אדם לחיים הפרטיים שלו, מה שאתה יכול לעשות לבד, השם נותן לך לעשות לבד, הוא ישלח לך סייעתא דשמיא, אבל אתה מצווה על ההשתדלות. מה שאתה לא יכול לעשות לבד, הוא יתערב. הוא יתערב, ולפעמים אתה גם לא יודע שהוא יתערב. אין בעל הנס מכיר בניסו. הקדוש ברוך הוא שומר עליך, אפילו שאתה לא יודע שהוא שומר עליך. אבל מה שאתה יכול לעשות לבד, אל תגיד הוא ישמור עליי, לא? אתה תקום ותעשה השתדלות ואז הוא ישמור עליך. דבר שני, תירוץ שני למה ללבן הוא בא בחלום ולסב הוא לא בא בחלום. לבן היה מחשף רשע עם נשק בלתי קונבנציונלי, היה משתמש בכישופים ובשיניים של שועל ועין של קרפדה, והיה עוסק, היה עשרת מונים החליף מזכורתי. אמרנו שבוע שעבר עשרת מנדק ליפה, עשרה מינים של הסטרה אחרה. זה יעקב תמים, מה הוא מכיר עכשיו סטרה אחרה? מה הוא יודע כישופים? יעקב הבינו, מה עכשיו? לכן כאן הקדוש ברוך הוא התערב, אבל עשיו היה סתם מפיונר, סתם אדם אלים, אז נגד זה יעקב יכול להסתדר, איך? הכל כל יעקב אין הידיים ידי עשיו, כבר הקדמתי לו תרופה על המכה, אם הוא יתפלל אליי ויבכה אליי, והקדוש ברוך הוא אומר את הגמרא יבמות סמך דלת מתאבל לתפילתן של צדיקים, מתחנן ומתרפס לפניי ומבקש, אני לא ישמע לו, אומר קודשא בריך הוא, בוודאי ישמע לו, כיוון שנתתי לו דרך מילות, הכל כל יעקב, אז אין הידיים ידי עשיו, אני משאיר אותו, הוא יודע להסתדר. אבל לא אמרתי אף פעם, הכל כל יעקב ואין הכישופים כישופי עשיו, כישופי לבן. לא נתתי לו דרך איך להינצל מלבן. לא נתתי, אז אני מתגלה ללבן ומזהיר אותו. ואצל עשיו אני לא צריך, כי הוא יש לו את הכל שלו, הוא כבר יסתדר לבד. זה הטעם. עוד אפשר שלפי זה אני מתרץ איך יוסף הצדיק קיבל סיוע בעל עוד דמות יוקנו של אביו. הנה עוד מעט הפרשות של השבוע, אנחנו מגיעים עם יוסף, יש את פוטיפר הממזרתה, אומרת הגמרא עליה דף למדו מסכת סוטה דף למדי מסכת יומא, בגדים שלבישה לו שחרית לא לבישה לו ערבית ערבית לא לבישה לו שחרית, הייתה מנסה להפיל את יוסף והוא לא רצה, אומרת הגמרא לא רצה לשמוע אליה לשכב אצלה להיות אמא, דרשה הגמרא פעמיים בשס, היי עמוד א' ממסכת עמודה זרה ג' עמוד ב' סוטה, לשכב אצל העולם הזה להיות עם העולם הבא שכל הבעל הגויה לו עולה מגיהנם, עירובין י' ת' עמוד א'. אז מה קרה בסוף? אומרת הגמרא, תנא מלמד שעלו שתיהם למיטה, בא לו דמות יוקנו של אביו,
הזהירה אותו יוסף יוסף, עתידים אחריך להיכתב על אבני החושן, רצונך שנמחק מהם ותקרא רועי זונות, שנאמר רועי זונות יאבד און. החושן של המשפט של הכהן הקדול, היה לו חושן המשפט על הלב. 12 אבנים כנגד 12 השבטים. ראובן, שמעון, לוי, אודם, פתתה, ברקת, יהודה, שכר, זבולון, נופח, ספרי ויהלום, דן, נפתלי וגד, השם שבו בהחלמה, אשר יוסף ובנימין, תרשיש, שרם, ישפה. 12 אבנים כנגד 12 השבטים. אם אתה יוסף נופל איתה, אני מוחק אותך מהחושן המשפט. רצונך שתמחק מהם ותקרא רועי זונות, שנאמר רועי זונות יאבד און. אין לך און יותר גדול מאשר להיכנס לתוך חושן המשפט. מיד ויפוץ וזרועי ידיו מיד אביר יעקב, נסוג אחורה, והסיפור הידוע שהיא הרגישה כל כך מושפלת, לקחה את הלבן של הביצה, יונתן בן זוזיאל כותב, שמו אותו על המיטה. וקראה לעבדים שלה, ראו, הביא איש עברי לצחק בי, בא אליי האיש העברי והקרא בקול גדול. מה זה ראו? שמעו, מה היה פה? אני מספר לכם מה היה פה. שברח החוצה והיה נוס... ויעזוב בגדו אצלי. מה זה ראו? אלא ראו מה הוא עשה על המיטה, זה יצא ממנו. ידעו שהיא שקרנית, לקחו תנר, קרבו תנר לביצה, יצא חביתה. אמרו חבל, תביאו אמבה, רשד, נעשה סביך. כואב הלב על זה. בן יוסף חיים עליו השלום כותב על זה, כתוב אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה. אור זה האור של הנר, זרוע אותיות עוזר. לצדיק זה יוסף הצדיק, ולשרי לב שמחה, שהיה ישר לב עם הקדוש ברוך הוא, זכה ומלך על כל ארץ מצרים. אז אתה רואה איזה זכות היה לו, בזכות מה? שהלך ישר עם השם. ואני שואל, מה? אבל הוא קיבל נשק בלתי קונבנציונלי, בא לו דמות יוקנו של אביו, הזהירה אותו. אם אני הייתי אומר להגיד לשון הרע, ואבא שלי היה בא ואומר לי תיזהר אל דבר לשון הרע, אולי לא הייתי מדבר. כל אחד יכול היום לבוא ולהגיד, מה זה שחטאתי זה לא רחמה. כל הזמן מזכירים בסליחות, רחמנא עסקרנן יוסף צדיקה, יוסף צדיקה, יוסף הצדיק הצדיק, איזה צדיק? בא לו דמות יוקנו של אבא שלו, אם היה בצע היכולת שלו, לא היה מסוגל יותר. אין מצב שבן אדם אנוש יעבור את המבחן הזה, זה יותר מדי גבוה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא לו את דמות דיוקנו של אבא שלו והחזירה אותו למצב של הבחירה. אז עכשיו הוא חזר עוד הפעם להיות כמונו, עם בחירה. הוא בחר לסגת אחורה. הוא יוכל להגיד אבא, נדבר אחר כך. והיה עושה מה שהוא עושה. רק דמות דיוקנו של אביו החזירה אותו למדרגה של הבחירה. כי בלי זה הוא לא היה מצליח לעמוד בזה. אז ממילא הוא בחר לסגת אחורה. אותו דבר גם כאן. יעקב אבינו היה לו, ליעקב היה קשה להתמודד עם לבן. הוא לא היה מסוגל. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? עזר והתערב בו והחזיר אותו לפייר פייט. שהוא יוכל להילחם איתו. אמר לו תיזהר אל תדבר איתו. אבל עם לבן הוא כבר היה גם ככה עם עשיו. הוא היה גם ככה פייר פייט ולא היה צריך. כמו שהגמרא מביאה סיפור. הגמרא אומרת מנחות דף ממד עמוד א', מעשה באדם אחד שהיה זהיר במצווה ציצית. חשוב מאוד שאדם ילבש ציצית, עוד מעט המשיח מגיע כבר בדרך, ולפי מה שאנחנו רואים שהעולם הולך ומדרדר, אז זה כבר מאוד קרוב. בעזרת השם אנחנו מקווים כבר היום, מחכים לו היום שיבוא. אז אם המשיח מגיע ויתפוס אותך עם ציצית, וכדאי שכל אחד ישים ציצית צמר, לא ציצית, עכשיו זה חורף, זה גם קל. אני בכלל אף פעם מעולם לא היה לי ציצית לא צמר. מהיום שעמדתי על דעתי וחזרתי בתשובה, אמרו לי זה מדאורייטה, זה דרבנן, אבל זה קצת יותר חם. אמרתי, חם, חם? מה, דאורייטה יש לך? למה אתה תלך בגלל שחם? בגיהנם יותר חם. אז עדיף לך לשים ציצית צמר. שם ציצית צמר, מעודרת, 2,800 עבדים לעתיד לבוא, בן אדם מקבל בזכות מצוות ציצית. בן איש חי כותב, יושן גם עם הציצית, שזה אור מקיף, דוחה את הקליפות, והקליפות מנסות להתגרות בך בזמן שאתה ישן. אז מי שרוצה שיגנו עליו, בפרט הוא לא רוצה לראות קרי בלילה, שים ציצית עליו, וזה סגולה לשמירה מטומאה, וגם שמירה מהמזיקים. הנשמה שהיא נמצאת בתוך הגוף היא שומרת, כשיוצאת מהגוף ועולה למעלה בעליונים בלילה, הגוף חשוף לנזקים, ישים, נזקים רוחניים, ישים ציצית, ישן איתה. זה מעלה הכי גדולה, ראינו על דוד המלך מנחות ממגים אל עמוד א', שהגמרא אומרת עליו שמה שהוא אמר שלא היה לו ציצית כשהוא נכנס לבית המרחץ, על זה הוא התעצב, עד שנזכר במילה שבבשרו ואמר למנצח על השמינית, מזמור לדוד, הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בבני האדם, למנצח על השמינית, על המילה שניתנה ביום השמיני. אז זה לפחות הוא שמח שיש לו מצווה שהולכת איתו תמיד, אפילו שהוא בבית המרחץ שהוריד את הטלית. מכאן למדנו שלא פושטים טלית אף פעם, ישנים איתה, יש גם מי שעושה את המצווה ביחד עם הטלית מביאה בן איש חי. טוב, זה לא לעכשיו. בכל מקרה, אומרת הגמרא מנחות מ"ד עמוד א', מעשה באחד
שהיה זהיר במצוות ציצית. כל אחד זהיר באיזה מצווה, הוא היה זהיר במצוות ציצית, היה לו ציציות מיוחדות, צמר, רחלין, משהו לכתחילה, נקי, מזוכח כמו שצריך. שמע שיש איזה אחת אישה מקולקלת שנמצאת בקרחי הים והייתה נוטלת 400 זהובים בשכרה. 400 זהובים זה סכום עתק. אישה מקולקלת הלך שמה לעשות איתה חטאים, 400 זהובים לשלם לה? אומרת הגמרא, לא חיכה, שיגר לה 400 זהובים וקבל הזמן. נתן לה את הכסף, אמר, אני קבעתי תור, זהו זה. כשהגיע זמנו, בא והתיישב על הפתח, נכנסה שפחתה ואמרה לו, ההוא, המשוגע ששילם לך 400 שקל ועוד לא בא ולא ראה ולא טעם ולא כלום, נמצא. אמרה לה שייכנס, נכנס. הציעה לו 6 מיטות של כסף ואחת של זהב. אמרה, זה 400 כסף, צריך לעשות לו טררם. הביאה לו קצת שוקולד מרמלד, שמפן, ו6 מיטות כסף, אחת זהב. כשבא לעשות את המעשה, בא להוריד חוץ מכבודכם את המכנס, הציציות נתקעו לו במכנסיים, פח, טרח, קיבל כמו 4-5 ידיים סתירות, מכך, טרח, באו הציציות וטפחו לו על פניו, העירו אותו מהשטות הזאת, מה אתה עושה? נשמט מהמיטות וישב על הקרקע. מה אני עושה? מה אני עושה? זה טיפש, מה אני עושה? נשמטה היא מעל המיטות והתיישבה לידו על גבי הקרקע. אמרה לו, גפה של רומי, אני משביעה אותך בשם המלכות, אני לא מניחה אותך עד שתאמר לי ממו מצאת בי, למה עזבת אותי? אמר לה, העבודה, נשבע לך בבית המקדש, שמימיי לא ראיתי אישה יפה כמוך, אין מום בך, נקייה מכל מום, רעייתי, כך כתוב בשיר השירים. אלא מצווה אחת ציוונו השם יתברך, וציצית שמה, וכתוב בה, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. מה זה אני? אני שמה זה פזר גדול. אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. מה זה אני? אני אומרת הגמרא, נאמן לשלם שכר למי שמגיע, ונאמן להיפרע ממי שלא מגיע. ואם אתה תחליט ללכת בדרך הכלכלה, אוי לך ולנפשך, אתה תתחרט ותצטער על זה למשך אלפי שנים אחרי שאתה תיפטר מהעולם. עכשיו נדמו עליי הציציות שלי כמו 4 עדים, חטפו לי 2 סתירות לפני שאני בא לעשות את המעשה, ואני אעשה את המעשה? לא רוצה אותך. אמר לו, וי. אמר לו, לך מכאן. בלה, קשת, לא רוצה. תלכי לכל הרוחות. לך, לקח את הבקעות שלו ויצא. רדפה אחריו, אמרה לו, רגע, רבי! אני הרבי, בוא, לפני שנייה הלך לעשות זה, בתוך שנייה בן אדם משנה את עצמו, משאול תחתית לקדוש. רגע רבי, אמור נא לי מי אתה, ואיך קוראים אותך, ומאיזה מדינה אתה, ובאיזה ישיבה אתה לומד. אמרת, עזבי, מה לך ולי, מה את רוצה לדעת, שלא תבוא אליי אחר כך עם תלונות שלא שילמנו. אמרה לו, תכתוב! אמר לה, טוב, בואי תכנעי, לקח לה, הביא לה את הכרטיס ביקור, יאללה, תקחי, יאללה, תעזבי אותי. אומרת הגמרא, כתב ונתן בידה, עמדה זו וחילקה כל נכסיה, הזדעזעה, הזדעזעה, בחיים לא ראתה דבר כזה, בן אדם עם כזאת תעבר, בא מאוד זהובים שיגר לי לפני שראה אותי. הצליח לעצור את עצמו, זה הפך הטבע, זה יוסף הצדיק זה. מי יכול לעשות דבר כזה? באמצע המעשה, השתגעה, הזדעזעה, עמדה, אמרה, יהודים, צדיקים, מגויים, חוק הפרה עלינו. עמדה, חילקה כל נכסיה, שליש למלכות, שליש לעניים, שליש נטלה בידה, חוץ מאותם הצעות שהציע לו. לא יכלה לסבול שמישהו ככה עשה לה. לקחה את אותם הצעות, קיפלה אותם ושמה אותם בתיק. באה לבית המדרש של רבי חייא. אמרה לו, רבי, גייר אותי וצווה שיעשו לי גיורת, שאתם היהודים אמת והאלוקים שלכם אמת וכל אלוהי העמים אלילים. אמר לה, ביתי, מה יש לך שאת רוצה להתגייר? שמה נתת עינך באחד התלמידים?
יש איזה מישהו שאת רוצה להתגייר בשבילו, יעני, את לא גיורת צדק? הוציאה כתב מידה ונתנה לו, הוציאה את הכרטיס ביקור, את הפתק, והראתה לו, זה אני רוצה. תגייר אותי, אני אהיה צדיקה, כי אני מאמינה בהשם שלכם, רק מי שיש לו דבקות בהשם יכול לעשות דבר כזה, ואני רוצה להתחתן איתו. אמר לה, לכי וזכי במקחך. זה המקח שלך, לכי תקחי אותו. אומרת הגמרא, התגיירה, נהייתה גירת צדק, הלכה לבחור הזה, התחתנה איתו. תנה, אותן מצאות שהציע לו באיסור, הציע לו אותם ביתר. צמה לו את זה בליל כלולות שלהם על אותן מצאות של איסור. זה מתן שכר ציצית בעולם הזה, ולעולם הבא איני יודע, אומר רבי חייא. זה מה שכר שהוא קיבל בעולם הזה, גם את האישה שהוא רצה, גם במצווה ולא בעבירה, ולעולם הבא אני לא יודע כמה מתן שכרם. אז מה הגדולה של אותו תלמיד? הרי הוא קיבל סיוע מהציציות שנתנו לו סתירות. אלא מה? הוא לא היה יכול לעמוד בזה לבד. הסתירות של הציציות רק החזירו אותו לבחירה. זה שהוא נשמט וישב על גבי הקרקע ועזב אותה, זה כבר הייתה בחירה שלו. אז זה גם כאן. אם לבן גרתי ואיחר עד האטה, מה זה גרתי? רשי כותב גמטריה תרייג. לא הבנתי למה גמטריה. תגיד אותיות. אותיות תרייג. גרתי גמטריה תרייג. תגיד אותיות תרייג. למה הוא צריך להגיע לגמטריה? בא לרמוז שגם כשאתה עושה תרי"ג מצוות, אל תגיד תרי"ג. בעדינות, גמטריה תרי"ג. לא, אל תחצן במצוות שאתה עושה. גם זה צריך דרך ארץ בעדינות, כמו שהגמרא אומרת בבא מציאה חף ג'. ואני תלת מילי, עבדי רבנן דמישלו במילאיו, מסכת פרויה ואושפיזה. אדם ראוי לשנות בשלושה דברים. מסכת, אם ישאלו אותך, גמרת מסכת בבא בתרה? ולמדת אותה 10 פעם, בעל פה אתה יודע בבא בתרה. אתה צריך להגיד, לא למדתי. זה שובר אותך, כי למדת, והוא מתנשא עליך. לא למדת, אני כבר בצדיק חטא. מה אתה צדיק חטא? הוא כבר גמר את זה 5 פעמים. צריך לשבור את המידה הזאת של הגאווה. לא למדתי. למוד לשונך לומר, איני יודע, דף ד' מסכת ברכות. תמיד תגיד, לא יודע, אני לא יודע. אל תגיד, אני יודע. אם תגיד יודע, יבחנו אותך אם אתה יודע מי לנו גדול מיהושע בן נון דף ט"ז מסכת אמורה. הגמרא אומרת שמה שלפני שמשה רבנו נפטר, בא ליהושע, אמר לו, יהושע, אני אומר ללכת כדרך כל הארץ להיפטר מהעולם, תגיד לי, יש איזה משהו שאתה לא יודע? יש איזה ספק לפני שאני נפטר לבית עולמי שאני צריך לברור לך? אמר לו יהושע למשה, הכל אני יודע. לא זז הידי מתחת ידך. אומרת הגמרא, נפטר משה רבנו, ועל מה שאמר יהושע, הכל אני יודע, 700 הלכות הוקלו בספק. פתאום הוא כבר לא יודע אם מותר או אסור, אם כשר או פסול, לכתחילה דיעבד, ו300 הלכות נמחקו לו מהראש. 1,000 הלכות היה לה בהם גריעותה, כי הוא אמר אני יודע. אומרת הגמרא, וביקשו העם להרוג אותו. רצו העם להרוג את יהושע בן נון. אתה הלידר! אתה, אחריות שלך להעביר את שושלת הקבלה, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע. אם אתה, איפה האחריות שלך? עד שבא עתניאל בן כנז והחזירה בפלפולו. אז עשה שקלא וטריא ו-13 מידות של התורה והחזיר את כל ה1,000 הלכות האלה. אדם תמיד לא יודע, תמיד תהיה ענב, תוריד את הראש, אבל מקום שיש חילול השם, גמרא שבת סמך ג' אין חולקים כבוד לרב. אם יש חילול השם ואתה יודע את ההלכה, תגיד! משה, לימדתנו, הבועל הרמית קנאים פוגעים בו. קרייתא דאינגרתא היו להווה פרוונקא. אם יש מקום שלא יודעים את ההלכה, ואתה כן יודע את זה, אבל יודע, יודע. לא, זה ההלכה ואל תסמוך עליי. אז אל תגיד, חוויל, מה אתה אומר דברים שאחרי זה אנחנו נצטרך עוד אחרי זה? לעולם זוכר מעשה הראשונה, דף חפתת מסכת יומה, עתיק תקה שם אחד אתה. בשביל מה אתה נותן לנו דברים שאחרי זה אנחנו לא נדע? אומרת הגמרא קידושין למד עמוד א' שורה אחרונה, אמור לך חוכמה אחותי את, אם אתה יודע את ההלכה כמו אחותך אסורה, תגיד לא יודע, תשתוק! בשביל מה? לא, אבל אל תסמוך עליי. אז אל תגיד, אל תסמוך עליי, אז אל תגיד. בשביל מה אתה מכניס לנו לראש שבשת כיוון דעיל עיל? שאומרת הגמרא פסחים קופיות ב'. נכנס שיבוש, נכנס שטות לראש, זה נכנס. זה אי אפשר להוציא את זה אחר כך. אחרי זה גם אם הוא ישמע את ההלכה הנכונה, הוא זוכר את השטות שאמרת את זה לפני זה. לכן צריך אדם להיזהר. אתה יודע, תגיד. אז זה אמר עם לבן גרתי. למה רשי אומר גמטריה ולא תרי"ג? בעדינות. אף פעם אל תגיד. תרי"ג מצוות שאמרתי, תרי"ג, גרתי, הוא יבין לבד שגרתי זה אותיות תרי"ג, הוא יבין לבד לפי רש"י זה גמטריה, בעדינות, לא צריך להדגיש, עשיו היה תלמיד חכם, הוא לא צריך לחכימה ברמיזה.
עכשיו, איך הוא קיים תרי"ג מצוות? הוא היה בארץ ישראל, איך הוא קיים מצוות בית מקדש? איך הוא קיים? יש מצוות שהן רק של הכהנים, יש מצוות רק של לוויים, יש מצוות שהן רק של ארץ ישראל, מעשרות, פירות. איך הוא קיים את הכל? אלא מאי, אלא מאי. אומרת הגמרא סוף מסכת מנחות, דף ק"י עמוד א', כל הלומד תורה עולה, מעלים עליו כאילו הקריב קורבן עולה. כל הלומד תורת שלמים, מעלים עליו כאילו הקריב קורבן שלמים. שנאמר, זאת התורה, כתוב שמה לה, לה עולה. לא מנחה, לא חטאת, לא צריך עולה, לא מנחה, לא חטאת, זאת התורה. לומד תורה מעלה עליו הכתוב כאילו, הקריב. אז גם כאן, יעקב אבינו למד הלכות בית המקדש, למד הלכות כהנים, למד הלכות לוויים, למד הלכות נטע רווי, למד הלכות מעשרות. וזה העלה עליו הכתוב כאילו קיים. וזה אמר, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי. כה אמר באמירה, זה כאילו קיימתי את כל התרי"ג עם לבן גרתי. עכשיו, אני לא מבין, מה אכפת לעשיו? מה, עשיו זה הרבי הראשי שאכפת לו אם הוא קיים את התרי"ג או לא קיים את התרי"ג? מה, מעניין אותו בכלל אם הוא קיים את התרי"ג? מלא יצחק, אתה בא, אבא, קיימתי את כל התרי"ג, אתה תהיה גאה בי. אז יצחק, אתה פרוכה עלי, בן שלי, עיניים שלי, כן, קיים את כל התורה. אתה בא, אומר לעבריין נאמבר 1, מחלל שבת בפרסיה, שונא את הדת, שונא את השם ואת משה עבדו, אתה אומר לו, שמעי, עשיו, קיימתי את כל התרי"ג. ווילי, מה אכפת לי? מה אכפת לי שקיימת את כל התרי"ג? מה מזיז לי בכלל שאתה מקיים את התרי"ג? מה הוא אומר לו את זה? אלא מאי, אלא מאי. רש"י כותב, וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. מה רש"י כותב מלאכים? ממש. מה זה ראשי תיבות ממש? מלאכים ממצוות שעושים. אלא המלאכים האלה הרביצו לעשיו, רש"י כותב אחר כך. היו מכים אותו, את עשיו, תופסים אותו, איזה וילי כמוך, אתה לא מתבייש, טרח, טרח, טרח. היה בא, היו אומרים לו, תעזבו אותו, זה הנכד של אברהם אבינו, מכים. זה הבן של יצחק אבינו, מכים. זה אח של יעקב אבינו, עצרו. יעקב אבינו שלח מלאכים שלמדו אותו לקח את עשיו. על זה יעקב אבינו אומר, אם לבן גרתי, תרי"ג מצוות שמרתי. תרי"ג מלאכים יש לי, כי קיימתי את כל התרי"ג מצוות. אז כמו שאלה השלושה האלה ששלחתי לך, הרביצו לך, יש לי צבא של מלאכים שירביצו לך. כי תרי"ג מצוות שמרתי. לא רק שלושה מצוות שמרתי. לכן הוא אומר לו, שמרתי מצוות. תירוץ שני, למה הוא אומר לו על המצוות שהוא שמר? למה? אני השכינה איתי. אני שמרתי את כל התורה. אז אם שמרתי את כל התורה, מה שלא תעשה, אתה לא תצליח לפגוע בי. גם כי אלך בגי צל מוות, יותר ממך, בגיהנם, אני הולך לא עיר הרע, כי אתה עימדי. אם השם איתך, מי יכול לגעת בך? דיברנו על זה בתחילת השיעור. לכן הוא אומר לו, אם תרי"ג מצוות שמרתי, אתה לא תצליח עליי, לא תוכל לעשות לי כלום. ואז, לא, אני שאלתי, למה לא נזכר היה שיעקב אבינו עשה סעודת מצווה? למה יעקב אבינו, מחילה, למה יעקב אבינו לא עשה תענית? שלח דורון, התפלל, נתן בחילה השם. למה לא עשה תענית? אז כנראה שצריך לתרץ שכל החיים יעקב אבינו היה בתעניות. הוא לא נהנה מהעולם הזה בכלל. כמו שראיתי איזה אחד, אכל, היה שמה בורקסים תפוחי אדמה, הביאו לכבוד ראש חודש. מה אני אגיד לכם? עוד זה מדבר וזה בא, עוד זה מדבר וזה בא. כמו פיצוחים, טק, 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 טק. באתי אליו, אמרתי לו, תשמע, זה מקצר 10 שנים, זה הכל מלא מרגרינה, סותם את העורקים. הוא אומר לי, אני מעדיף לחיות עד גיל 70 עם בורקסים, ולא עד גיל 80 בלי בורקסים. אתה מבין? אז זה, ראיתי איזה תלמיד חכם, אחד ככה נהיה לו בטן. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר לי, סעודות מצווה. זה הכל שעשו פוסקים. זה חמור, צריך אדם לשמור על עצמו, כמו שדיברנו מתחילת השיעור. שם יתברך לזכה אותנו, לעשות רצונו כרצונו. יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכור יצרה לבחר חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.